Ha. Hadi ben. אני חושב שהגומי מיותר, רק כזה טוב. יפה מאוד. תודה כבוד. אני תשלח להם עכשיו אחד שאת עושה שלם. מעניין מה יש לי תגיד על זה, אה? מה היא תגיד? אה? לא הלכה אורחת, הבאת אותה לעבוד. במקום לעבוד אותה בבית. אין דבר כזה, מה זה לא לעבוד? גם בבית יש את הכלים. גם וגם. איך קוראים לזה באנגלית? דיקלים? Yes. כן. לא. סטיקר. אז למה מקום זה דיקלי? יופי.